ערב טוב. אני אציג את עצמי קודם. כשחרדי מדבר לקהל כזה צריך קודם כל להגיד מה אני לא. זאת אומרת, אני לא זמר, אני לא טייס לשעבר, אני גם לא בעל תשובה, נולדתי חרדי. אני לא. אין לי שום, זה משהו כזה מעניין שלמרות שבכל אופן חזרתי בתשובה, לא חזרתי בתשובה. זאת אומרת, אני מקווה עוד לחזור, אבל בכל אופן נולדתי בבית חרדי רגיל, במושב של פאי, במושב חקלאי, קראו לו יסודות, קוראים לו בעצם יסודות. למדתי אחר כך בישיבות חרדיות רגילות, ישיבה קטנה, מה שנקרא, לגילאי 13-16, אחר כך ישיבה גבוהה, למדתי בפונביץ'. אחרי זה בכולל שקוראים לו כולל חזון איש. למי שקצת מכיר זה כולל, נקרא לזה סירופ חרדי, משהו. זה תרכיז חרדי כזה. ואחר כך משם הגעתי למדרשיית נועם, שם הכרתי את הנוער ואת רבני ואת השקפת עולם של העדות הציונית דתית. הייתי שם 20 ומשהו שנה, 22, 23. נשארתי דתי למרות הכל, ובכל אופן, זהו. במסגרת, זאת אומרת, 6 שנים האחרונות שלי הייתי ראש ישיבה של המדרשייה. משם עברתי ללמד בישיבה תיכונית לחרדים. יש 3 ישיבות מהסוג הזה, אולי נדבר על זה אחר כך. שם אני מלמד היום. בין היתר עסקתי בהקמה של נחל חרדי, שנדבר עליו אחר כך, האם זה תהליך או לא תהליך, האם זה, מה קורה עם זה. וזהו פחות או יותר הרזומה שלי. כשרוצים לדבר על חרדים, אז ככה, היות שהקהל פה מעורב בכאלה שאני מתאר לי שמכירים חרדים וכאלה שלא מכירים לחלוטין, אני אצטרך כמה דברים אולי לומר שלחלק זה יהיה דבר פשוט. אני רוצה להתחיל אולי עם סיפור. אני לפני כמה וכמה שנים, היה עיתונאי שקראו לו אמנון לוי, משהו לפני 20 שנה או משהו, שהוציא ספר שקוראים לו החרדים. הוא היה כתב לענייני חרדים איזשהו עיתון, הוא הוציא פחות או יותר את איך הוא רואה את החרדים בראייה שלו. ואני זוכר שהביא את זה לכיתה ואמרו לי, אני רוצה לקרוא, אמרתי לו בבקשה, קראתי את זה, אחרי זה שאלו אותי בכיתה מה אני אומר על מה שכתוב שם. אני אמרתי להם, תראו, העובדות פה, למרבה הפלא, למרות שהוא עיתונאי, העובדות פה 95% נכונות, פיקס, זאת אומרת, הן מדויקות מאוד. אבל גם מי שקורא את זה לא מבין חרדים. מדוע? בגלל שתארו לכם, אני זוכר כשאני הייתי, עוד לא היה וידאו, עוד לא היה שום דבר, היה סרטים, העשירים יכלו להרשות לעצמם לצלם חתונות ב8 מילימטר, איך קראו לזה? משהו כזה. מי שראה פעם, אז אתה לא שומע שם קול, בכל אופן, מה שאני ראיתי סרטים כאלה, אתה לא שומע שם את הקול, אתה רק רואה רוקדים, רואה חתן מגיע, רואים פה. כשרואים את זה ורואים את הקטע הזה של הריקודים, זה פשוט מצחיק, כי אתה לא שומע מוזיקה, אתה לא נכנס לאווירה, אתה רואה אנשים קופצים עם פיות פתוחים ועם תנועות משונות, כי אתה לא נכנס לאווירה. אז זה נראה לך פשוט איזה קבוצה מצחיקה שעושה כל מיני שטויות, כי אתה לא במוזיקה, אתה לא שומע את המוזיקה. אמרתי להם, גם מי שקורא את הספר ומכיר את כל העובדות, היות את המוזיקה הוא לא מכיר, כן, אתה יכול לתאר שם מקווה, אבל מי מכיר את התחושה של מי שמתאר, אז זה סיפור אחר, מה שאחד שרואה את זה מהצד ורואה שם איזה עובדות יבשות, זה נשמע לו מוזר, נשמע לו רז. אולי אתה יודע עובדות על החרדים, אתה לא יודע את המוזיקה, ולכן זה לא נכון. ולכן צריך לדעת מראש, שכמה שאני לא אתאר, אני אנסה לדבר דברים שיהיה אפשר, הכי טוב שיש, אבל צריך לדעת שבסופו של דבר, מי שלא חי, זה נכון דרך אגב לגבי כל קבוצה, זה לאו דווקא לגבי חרדים, אני משער שכל קבוצה, אני מתאר לי שאני, גם אם יגידו לי בדיוק מה זה עולמו של נער חילוני, ואני חושב שאני מכיר, ואני חושב שאני מכיר, אני ודאי לא מכיר, כי אני לא חי את התחושות שלו, אני לא חי את הרגשות שלו, אני לא חי שום דבר, ולכן זה לא יהיה אמין, עד שאתה לא חי את זה, אתה לא יכול לדעת לגמרי, אבל עד כמה שאפשר ננסה. זאת הקדמה הראשונה. הקדמה השנייה, קשה מאוד, היות וזאת אומרת, אני אתן אולי דוגמה, למרות שלא חשבתי לדבר על זה כנושא, הציבורים לא מכירים אחד של שני כי לא מכירים את התחושות ולא מכירים את הרגשות. אחד מהדברים
שככה כאילו נפל לידיים לסוג כזה של הרצאות, זה הנושא הבוער האחרון שהיה בשנה שעברה. עוד פעם, אני לא לוקח את זה כנושא שאני רוצה לדבר עליו, רק כנושא לדוגמה. זה נושא של הדרת נשים, שהייתה סערה גדולה, כן, בשנה האחרונה, לנושא של הדרת נשים, חרדים הדרת נשים. ואני אגיד את האמת, אני חשבתי שאני כן מכיר, ואני בהתחלה לא קלטתי מה הכעס החילוני או הדתי-לאומי על הדרת נשים, דהיינו שחרדים רוצים לנסוע באוטובוסים, כשמופרד מגברים ונשים, או כשברחובות, יש רחובות צפופים שרוצים שגברים מצד ימין או נשים מצד שמאל, או להפך. מה הזעם? הרי אנחנו עושים את זה באוטובוס שלנו, או ברחובות שלנו, מה הכעס? לא, בהתחלה לא קלטתי את זה, כי אני לא הכרתי. כשנפל לי האסימון, זה היה פשוט טרגדיה שעשה רע גם לעולם הלא דתי, ועשה רע גם לחרדי, כי עוד פעם דיברו בשפה של חרשים. חרדים לא יכולים להבין, או לא מבינים, שחילונים הסתכלו על זה כאילו שאנחנו, כאילו חרדים, מתייחסים לנשים כמו שלבן מתייחס לשחור בדרום אפריקה. עדיין זה מין סוג קבוצה נחותה שלא יושבת ביחד עם גברים, כי לא מתאים שנשים ישבו ביחד עם גברים. גברים זה גזע עליון או משהו כזה, ולא מתאים שנשים ישבו איתם. זה הפרשנות של אדם שבכלל לא מכיר את הנושא הזה, איך חרדים מסתכל על זה. כשזאת הפרשנות, אני מודה, זה מאוד מקומם. מאוד מאוד מקומם, זה מין דבר זה. כשאתה לוקח נשים, שם אותם אחורה, אתה לא נותן לה לשבת איתך. אגב, רק כדי שלחייכו פה מפעם לפעם. רגע, אז לפני כן. האמת היא שזה לא זה. אי אפשר, אני חושב, להסביר לאנשים שהם לא חרדים, שאצל חרדים, אני חושב שגם זאת ההלכה, כל הרהור ביופי של אישה, באיזה קשר של משהו שהוא מעבר לסתם של גבר באישה, ההרהור עצמו, גם אם לא יצא מזה כלום, לא ייגעו אחד בשני ולא שום דבר אחר, עצם ההרהור היא בגידה באשתך. ככה זאת התפיסה החרדית. כדי לשמור על שלמות המשפחה ועוד, עצם העובדה שאתה נהנה מיופייה של אישה שהיא לא אשתך, זאת בגידה. יש בגידה חמורה, יש בגידה פחות חמורה, וזו גם סוג של בגידה. הנושא הזה, הבן, זאת אומרת, של זוג, בעל ואישה, זה עם אשתך, היא איתך ואתה איתה. האהבה, הכל. כל דבר שהוא קשר מהסגנון הזה עם מישהו אחר, למרות שהוא כמעט נשמע אפלטוני אצל, במגזרים אחרים, כי רגילים כבר לזה, אז זה עכשיו ככה, כשמפרידים גברים ונשים, זה לא כי, דרך אגב, מה ששמים, אני טענתי שאילו היה לנו קצת יותר, היינו יותר תופסים את זה, אולי צריך לשים את הנשים מקדימה, כי זה היה נשמע כאילו נשים מאחורה, מאחור זה כאילו נשמע כאילו אתה מבזה אותם, אבל אנחנו, באוטובוסים צפופים, איפה זה התחיל? כי יש אוטובוסים צפופים, נוגעים, אין אפשרות לא לגוע, כשאתה עובר שם מעברים לא לגוע אחד בשני, אצל חרדים זה דבר חמור מאוד, ואז לטעמי נוחות בלבד, ביקשו הנשים, בעיקר דרך אגב, היוזמה הייתה נשית בכלל, וגם הגברים כמובן, שלא לנסוע בהם מצבים כאלה וכו'. את זה קשה מאוד להסביר לחילוני, שבשבילו, בחיים הרגילים שלו, אני עכשיו לא בא להגיד איזה חיים יותר טובים וזה יותר ערכיים, אני ממש לא, זה לא המדד עכשיו בכלל, אני לא רוצה לדבר על זה בכלל, אבל כשלא מבינים את זה, אז זה נשמע שוביניזם, ושוביניזם זה מאוד מרגיז, מאוד מאוד מרגיז. אז עכשיו, חרדים לא הבינו את זה, אז הסתכלו על חילונים, כמו שאני אדבר על זה אחר כך, איך מסתכלים חרדים על חילונים, כמו איך מסתכלים חילונים על חרדים, הסתכלו, מה אתם רוצים מאיתנו? הנה לכם מה שאומרים הרבה שיש להם עניין להגיד את זה, סתם אתם שונאים דת. אתם סתם שונאים חרדים. ואתם רק מחפשים צידוקים וטיעונים כדי להתלבש עלינו. זה חיזק מאוד את הטענה שלהם. למה? כי הם לא הבינו שחילונים, כשמסתכלים עליך, זה לא כועסים על זה שאתה דתי, אלא כועסים על זה שאתה שוביניסט, כי הם לא תופסים שאתה לא, זה לא בא משוביניזם, לחלוטין. אגב, אני רק רוצה לספר לכם ככה, קוריוז, יש לי חבר שיש לו דודה, בת 85, משהו, פולניה. זאת אומרת, היא כבר מקומטת וזקנה, אבל הפה שלה נשאר עוד צעיר. פה פולני לגמרי, והיא יושבת ככה עולה בקושי מדדה באוטובוס, והיא ככה מתיישבת בשתי השורות הראשונות, אז בתקופה שהיה עוד אוטובוסים מהדרין. אז ניגש אליה אברך, חסיד גור, ואומר לה,
ואומר לה, הכל, כי השיחה הזו התנהלה ביידיש, אז נשמע יותר אותנטי, אבל אני גם בעברית היא לא רעה. אז הוא ככה, הוא ניגש אליה ואומר לה, גברתי, לא יושבים פה, נשים יושבים מאחורה. אז היא ככה עם העיניים בפקחיות שלה מסתכלת עליו ואומרת, מה אני אגיד לך, אני מאוד שמחה שאני עוד מגרת אותך. בשבילי זה מחמאה גדולה עדיין. בקיצור, אז כי זה העניין, זאת אומרת, את באמת עכשיו זה, אבל זה למשל דוגמה של לא מבינים, כי לא מכירים את המוזיקה, זה מתפרש לא טוב, ואז תילי טילים של כתבות ושל פרשנויות ושל מה שאתם רוצים, סתם, גם מצד הפרשנות החרדית, מה רוצים מאיתנו החילונים, וגם הפרשנות החילונית, מה עושים החרדים, פשוט חוסר תקשורת, לא מבינים את המוזיקה, לא שומעים את המוזיקה ולא מכירים, וזה דבר שנראה אם אפשר לתקן אותו, אני קצת פסימי, אבל נראה. כהקדמה שנייה, אם רוצים להבין, באופן כללי, אני משתדל הערב לא כל כך לתאר את החיי יום-יום של החרדים, אלא פחות או יותר איך עובד, פעם קראתי להרצאה מהסוג הזה, איך עובד ראש חרדי. איך הוא עובד בכלל, כי בכלל להבין לפי מה הוא עובד. צריך לדעת שלכולנו, לכל חברה נורמטיבית, יש ערכים. כל חברה יש את הערכים שלה. עכשיו, אין לחברה רק ערך אחד. לכל חברה יש כמה וכמה ערכים. הבעיה, הרבה פעמים בעיות מתחילות, כאשר יש סתירה בערכים, התנגשות של ערכים. בואו נדבר מהעולם הדתי שלי. יש לי ערך נניח להתפלל. יש לי גם ערך לעשות חסד. וכל רגע ורגע אני צריך להחליט האם עכשיו הזמן לעשות חסד או הזמן להתפלל. כשאני מתפלל אני לא עושה חסד, כשאני עושה חסד אני לא מתפלל. וכן הלאה, אני לומד תורה, אני לא עושה חסד ולא מתפלל. כשאני מתפלל לא לומד תורה ולא עושה חסד וכו' וכו'. הדוגמה, אבל כל רגע ורגע, כל אדם ואדם, וכל תקופה ותקופה, לפעמים צריך להחליט שיש לך התנגשויות בין ערכים, אם בזמן, אם בהתנגשויות ממש, איזה ערך אתה מעדיף, למרות שאתה דורס בזה ערך אחר. הדוגמה הכי בולטת שהייתה, זה בזמן, לא יודע הכי בולטת, אבל בולה מאוד בולטת, זה בזמן ההתנתקות. החברה, אני מרשה לעצמי לדבר גם שאני מכיר את החברה הדתית-לאומית, כי לימדתי שם המון שנים, אז אני חושב שאני גם מכיר. גם את המוזיקה שם. היה שם התנגשות ערכים, כאשר הערכים היו מוסכמים על כולם. כולם הסכימו שלגרש יהודים מהבתים שלהם לא תקין. כולם הסכימו, נניח, עוד פעם, בציבור הדתי-לאומי, של מסור חלקי ארץ ישראל לשלטון של גויים, לא תקין. זה נגד הערכים. כולם גם הסכימו שלסרב פקודה זה גם נגד הערכים. זה מפרק את צה"ל, זה מפנק את העם, והערך לשמור על אחדות העם ולא לקרוע את העם הוא גם ערך חשוב מאוד. רק מה, בסיטואציה הזאת הערכים התנגשו. דהיינו, אתה צריך להחליט בין ערך הזה לערך הזה. האם אתה מפנה יהודים מארץ ישראל וקורע את העם ומסרב פקודה, שזה נגד הערכים שלך, או להפך, אתה לא מסרב פקודה, כי אתה שומע על לא לפנק את העם וכו', אבל אתה עובר על ערך אחר שלך של לפנות, למסור שטחים. והרבנים שחלקו בזה, הרבנים שחלק שאמרו להפר פקודה, או חלק שאמרו לא להפר פקודה וכן לזה, הם לא התווכחו על הערכים עצמם. הם כולם הסכימו לאותם ערכים. הוויכוח היה, כשיש מצב של התנגשויות ערכים, איזה ערך להעדיף על איזה ערך. איזה ערך לקיים, למרות שאתה דורס בזה ערך אחר. בדרך כלל, הסיטואציות ששואלים, כשבן אדם הוא נאבק עם עצמו, בדרך כלל זה סיטואציות מהסוג הזה. האם אנחנו רוצים להכיר ראש של חרדי? אנחנו צריכים לזכור, הערך העליון של חרדים, שהוא דורס לפעמים הרבה מאוד ערכים אחרים, שאני אפרט אותם, זה הערך הזה שאומר, אני נולדתי כשרשרת לדורות קודמים, ואני צריך לדאוג שהנין שלי יהיה שומר מצוות ברמה חרדית. זה הערך העליון. לחנך אותו כך, שהוא יחנך את הבנים שלו כך, ואת הנכדים שלו כך, ואת הנינים שלו כך, שהרמה הדתית שלהם תהיה סופר סופר. כל ערך אחר שיכול להפריע לערך הזה, נמחק. מי שרוצה להבין חרדים, צריך לזכור את זה. זה הערך העליון.
מה שללמוד תורה וכו' וכו', זה, נדבר, זה לא כללי, וזה סיפור שהתחיל אחרי השואה, אבל אנחנו נדבר על זה. אבל כעיקרון זה הערך העליון. ולכן, למשל, כערך בספרים, ודאי ספרי החסידות, הם טוענים שהיחס לכל יהודי, גם אם הוא אינו שומר מצוות, צריך להיות יחס חם ואוהב ומקרב, ואסור להתייחס להם בבוטות, אסור להתייחס להם בשנאה בספרים. אבל, היות והנוער לא מבין רק בשחור לבן, אני תכף מדבר על עוד אספקט, הנוער מבין רק בשחור לבן, ודאי ילדים מבינים בשחור לבן, ואני אתחיל לומר, תשמע, החילונים הם נחמדים וכו' וכו', יש להם רק בעיה שהם לא דתיים. אני זוכר כשאבא שלי הוא בעצם, יש לי סיפור דווקא, אבא שלי בעל תשובה, אבל זה לא כזה סיפור יפה. לא. אבל אני זוכר שעל הסדרת מושבים שאנחנו, זאת אומרת, על הכביש הזה יש שם כמה מושבים, במקום שאני גדלתי יש שם רבדים, יש שם קיבוץ, לא יודע מה הוא היום, אבל היה פעם קיבוץ של שומר הצעיר, קראו לו רבדים. נדמה לי שעוד בגוש עציון היה, הוא היה עוד מאלה שפינו אותם בגוש עציון. ואני זוכר, אני בתור ילד, סבא שלי, הרב של מושב שכן של בית חלקיה, ואני ככה באופן תמים, שאלתי את אבא שלי, אני זוכר, כמו היום, נסעתי באוטובוס, ראיתי את רבדים, שאלתי את אבא שלי, מי זה הרב של רבדים? אז הוא אומר לי, מסכנים, אין להם רב. ואני שנים, עד שפתאום אחת ישבתי זה עוד פעם, מחפשים, ולא מוצאים המסכנים. כי באמת זה היה היחס שאבא שלי לימד אותי להתייחס, זאת אומרת, הם לא רשעים, הם לא... עוד לא הגיעו לאמת, עוד לא הגיעו לזה, בסדר, מסכנים, עדיין אין להם רב. וזה היחס שצריך להיות. אבל, היות ואם אני אשבח אותם, ואני אעריך את מה שיש להם, אני לא אומר לכם אם זה טוב או לא טוב, אני רק אומר, דרך אגב, אני רוצה אולי איזה הקדמה, אני אומרת מה חרדים חושבים, אני לא תמיד אגיד לכם מה אני חושב, בסדר? אני בדרך כלל חושב כמו חרדים, סתם שלא... אבל בכל אופן, אז לכן מלמדים את הילדים, את הנערים, בחורי ישיבות, מלמדים שכל מי שלא דתי, או גם לא חרדי, הוא בכלל אין מה לדבר עליו, וזה מתפתחת זרות, עוינות, בוא נגיד את המילה, תאוב. כשם שחילונים מתאהבים חרדים כמעט, אבל תכף נראה. זה לא בדיוק, אבל זה יותר חריף, חרדים כלפי חילונים מאשר להפך. אבל שוב, זה נגד ערכים, ועוד איך זה נגד ערכים. זה נגד הערך, הערך אומר, מה פתאום? כל אחד באשר הוא יהודי חייבים לאהוב אותו, וחייבים להיות משהו יותר קרוב אליו. אבל, היות, ועכשיו אני אסביר למה זה ככה. העדות החרדית עכשיו, לא עכשיו, כבר הרבה מאוד שנים, במצב של התגוננות. אין בעיה כל כך, זאת אומרת, אני אגיד ככה, בתור מחנך לבנים ונכדים, או כן, או עכשיו גם לחרדים, אין לי בעיה שהבנים שלי או הנכדים שלי או התלמידים שלי ייפגשו עם אידאות חילוניות. אני לא מפחד מהאידאות, אנחנו מספיק בטוחים בעצמנו שיש לנו מה לומר, והלוגיקה תהיה, זאת אומרת, אני מספיק בטוח כדי שגם יעמוד בוויכוח אידיאולוגי, נגיד, אל מול אדם שלא דתי או מול אדם שלא חרדי, תהיה לו מספיק ביטחון עצמי, לחשוב שהוא צודק ולהמשיך בדרך שלו. אבל יש לנו בעיה שהיא בעיה שאין לה פתרון חוץ מלהסתגר, זה בעיית הפיתויים של הרחוב. הם הפיתויים של הרחוב. נגד זה אין שום תשובה, חוץ לא לחשוף אותם לפיתויים. אין תשובה אחרת. פיתויים בעיקר, מה שאצלנו נקרא חוסר צניעות, שזה מפתה מאוד, גם חרדים נולדים אותם הורמונים בדיוק, וזה דבר שאני לא יכול להכניס את הטלוויזיה הביתה ולהגיד לו, תשמע, תסתכל במה שמראים לך שם, אבל כמו שאמרנו קודם, אל תהרהר במישהי אחרת, או תגור עם שכנים חילוניים, נגיד, לא יודע איפה, ותהיה איתם יחד, תשחק איתם בחצר, והם יזמינו אותך הביתה ויחשפו בפניך, או נוער בעיקר, את מה שהם נהנים, זה פיתוי בלתי רגיל. אנחנו בהתגוננות, כי זה מתעצם והולך מדור לדור, משנה לשנה. טוב, לא צריך לספר, משנה לשנה הפיתוי יותר גדול ויותר גדול, כי הרף הגירוי צריך להיות עוד יותר גבוה ועוד יותר גבוה ועוד יותר גבוה. אנחנו, אחוזי אימה נקרא לזה ככה מהדבר הזה,
והפתרון היחיד שיש זה לבנות קהילות סגורות, להסתגר ועוד פעם להסתגר ועוד פעם להסתגר ועוד פעם להסתגר. זאת הסיבה שמסתגרים. אגב, היום אני חושב שזה לא רק נחלת החרדים, זה גם נחלת החרדים לאומיים. נראה לי שגם הם התייאשו די מהמאבק הזה, זאת אומרת, אומנם נכון באידאה, אצלהם זה עוד יותר מאצלנו, זה לגור דווקא במקומות מעורבים, דווקא להשפיע משם. אז הם עושים את זה כל הזמן שאין להם ילדים גדולים, או כל הזמן שיש להם ילדים עד גיל מסוים. כשילדים שלהם קצת גודלים, הרבה מהם בורחים לתוך הקונכיות, לתוך הגטו. שוב, לא כי פוחדים מהדעות החילוניות, פוחדים מאוד מהפיתויים החילוניים. זה יוצר, המחיר הוא אוטומטי של זרות לחרדים, של, אני בטוח שיש פה, לא יודע כמה חילונים ממש יש פה, אבל אני מתאר לי שאם הם עוד לא שמעו חרדי, אצלם זה די הפתעה, שחרדי פה מדבר, ומדבר עברית תקנית, בלי יידיש ובלי, כי לא מכירים, ומכירים רק דרך עיתונים. אז זה עושה הפתעה, תראו, אני רוצה לומר לכם שאחד מההפתעות שכל חרדי עובר, כשהוא בא במגע עם עולם חילוני, וואו, יש שם בני אדם לא רעים, גם טובים אפילו. זה הלם אמיתי. כשם שחילוני שמכיר חרדים רק דרך תקשורת, כשהוא רואה חרדי, הוא מדבר איתו, גם הוא די בהפתעה גמורה של, איך אמר לי בזמנו, ככה דווקא אמרתי מר סדן, זיכרונו לברכה, אחד מהאנשים שהרצתי מאוד, הוא אמר עליי, הוא חרדי אבל נאור. מבינים? למרות שהוא חרדי, בכל אופן הוא נאור. לא יודע אם זה מחמאה או לא, אבל בשבילו זו הייתה הפתעה. זאת אומרת, אני משער שזה לא, הוא אדם שהכיר חרדים, יש לו גם בן כזה, אבל זה מין סוג של, וואו, בן אדם נורמלי, אוכל, יושן, רגיל, לא יודע מה, חרדי. אבל ההסתגרות של חרדים היא באה לא כי באידיאל יש לנו משהו נגד, אלא פשוט אנחנו במצב של התגוננות מהפיתויים של הרחוב. זאת הסיבה. זה נגד הערך, אבל יש ערך עליון. שהבן שלי יישאר חרדי. חרדי אני מתכוון לאו דווקא מפלגת אגודת ישראל. חרדי אני מתכוון ברמת שומר, רמת מצוות גבוהה מאוד. כן? זה בעצם, נגיד בעיקרון, ממילא כל דבר שיכול להפריע לו, נמחק. עכשיו אלה, ופה אני אולי פוגע בכמה, לא פוגע, אני רוצה רק לומר על אלה שחולקים עלינו, שהם דתיים. והם אומרים לך, תשמע, אנחנו צריכים לגור עם חברה כללית. אז יש בזה שתי אפשרויות, שגם הם חרדים כמונו, שהבנים שלהם יהיו מאוד מאוד מאוד, רק הערך של להיות ביחד עם כלל ישראל גובר על הערך הזה. גובר על הערך לשמור על הבן שלי, שלא יהיה חשוף לפיתויים, לקחת את הסיכון, או, פה אני רוצה לספר סיפור, שאני, היה פעם לפני הרבה מאוד שנים, אני לימדתי שמינית במדרשייה, מה שנקרא דליתים, סליחה על חילול השם, ואחרי השנה השמינית היו הולכים כל אחד לדרכו, אחד לצבא, אחד למכינה, אחד לישיבה, כן. ואני דיברתי עם אמא אחת שהבן מאוד רצה ללכת לעתודה, גם האמא רצתה שילך לעתודה, ואני דיברתי איתה שאני חושב שהרמה הדתית שלו היא כזאת היום, שהוא הולך לעתודה באוניברסיטה רגילה, כללית, אם הוא לא ילמד קודם שנה אחת בישיבה ויתחזק, ככה לקבל חיזוק, זריקה דתית, זריקת חיסון דתית בשנה הזאת, הוא יהיה לא אדם לא דתי. ולאמא הזאת היה אכפת אם הבן שלה יהיה לא דתי. אבל היא אמרה לי, תשמע, נכון שיש כאלה סיכויים, היא קבעה את המספר, אבל נכון שיש אולי 25% שבמצב שלו היום, אם הוא ילך היום לעתודה, אז הוא יהיה לא דתי, אבל מה, אנחנו יכולים כל רגע לחשוש, אז לא נעבור את הכביש, אולי נהרג, ולא ניסע לחוץ לארץ, אולי המטוס ייפול, ולא, אי אפשר לחיות בחששות כל הזמן. אני לוקח את הסיכון הזה וזהו. בסדר, דיברתי, לא הלך, קורה, לא הלך. את יודעת מה הסוף שלו? לא. בקיצור, באותה זמן חטפו חייל בשם אילן סעדון, השם יקום דמו. אני לא יודע כמה זוכרים את השם הזה. באותה תקופה קצרה אחר כך היה חייל שנחטף, קראו לו סספורטס, משהו. שניהם נרצחו בטרמפים. והייתה היסטריה של אימהות והורים, של הבנים שלהם לא ייסעו בטרמפים. כמו שהייתה היסטריה אחר כך שהיה התפוצצו אוטובוסים, שלא ייסעו באוטובוסים, באותה תקופה היה היסטריה של הורים, בשום פנים ואופן לא לקחת טרמפים. אני מסיים עם האישה הזאת,
לפני שאנחנו נפרדים, היא אומרת לי, תעשה לי טובה. לבן שלי, הוא היה גר ברעננה, אני לימדתי בפרדס חנה, לבן שלי יש תור מחר, התירוצים הרגילים זה אורתופד או רופא שיניים, לא זוכר מה. מחר הוא צריך, תזכיר לו שהתור שלו מחר, שיבוא מחר, אבל תזהיר אותו, ואז היא נתנה לי נאום של דקה, להזהיר אותו 1,000 אלפי האזהרות שבשום פנים ואופן לא ייסע בטרמפים, למי שיודע מה שהפעם התרשעה בטרמפים, שבשום פנים ואופן לא ייסע בטרמפים, וכו' וכו', והאזהרה חריפה, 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 חריפה. בסדר. כשהחזרתי את השפורפרת, חשבתי לעצמי כך, שהוא יחטף בטרמפ ויהרג, זה 1 ל-200,000, אני לא יודע למדוד את זה, אבל זה משהו מהסדר גודל הזה. שהוא יהיה חילוני, גם היא הסכימה שזה 25%. על 25% היא אמרה, אנחנו לא יכולים לחיות כל הזמן בפחדים, אולי, לא ככה את הסיכון. כשהבן שלה יהרג, היא לא אמרה, מה נחיה בפחדים? אולי, יאללה שיסע בטרמפ. לא. למה? פשוט. כגודל האסון, כך גודל הזהירות. כל חוסר צניעות מתפתחת בעולם הכללי, מגביהה את החומות. לא כי לא רוצים להכיר אוכלוסייה אחרת, אלא כי פוחדים מהפיתוי. כך זה עובד. אי אפשר, קשה מאוד להסביר אפילו לאישה חילונית, אני חושב, שכשנערה חרדית מתבוננים בה ונהנים מהיופי שלה, היא פגועה עד עמקי נשמתה. היא לא באה בסיפוק הביתה, הצלחתי לצוד יותר מבתי גברים, אלא היא פגועה עד עמקי נשמתה. קשה מאוד להסביר את זה, אני צריך לדעת שזה ככה, ולכן כל הנושא הזה של הפרדה, של לא תמונות של נשים, לא אני לא יודע מה, זה הכל בא מהדבר הזה, כי היות והרחוב הרבה יותר מפתה, אנחנו לוקחים חומות יותר גבוהים. אז החומה יותר גבוהה, אז גם לא יהיה תמונה של כרטיס אדי, שזה דבר מטורף. אני מסכים שזה דבר מטורף, אבל צריכים להבין מאיפה זה בא. זה בא לא כי, אם על אישה היא נחותה, מה, זה לא לרמה שלי, זה לא לכבוד שלי. ממש לא, זה לא משם בכלל. זה בא ממשהו אחר לגמרי. אז נכון, לפעמים עוברים את הגבול של הטעם הטוב וכל מיני דברים, אבל צריך לדעת שזה בא משם. אבל לא מבינים את זה, ואני מבין למה לא מבינים את זה, ואני גם מבין למה חרדי לא מבין את זה, ולכן הוא מפרש את הלאום שהיה בזמנו על הנושא של אתם מדירים נשים, אתם מדירים נשים, אתם מדירים נשים, הוא לא מבין מה זה מפריע לך, ואז הפרשנות הרגילה שנדבר עליה, שחילונים בכלל שונאים חרדים מעצם זה שהם חילונים, וחבל לזמן, חבל לשכנע, חבל לדבר שנדבר על זה. מה נגדיר הלכה? אם הלכה זה מה שכתוב בשולחן ערוך, כשרות, לא יודע מה, אז זה לא ויכוח הלכתי. אבל זה ויכוח הלכתי, כי גם התנגשויות של ערכים, זה ויכוח מה הקדוש ברוך הוא רוצה או מה התורה רוצה. ולכן מי שקובע בזה זה אנשי תורה. גם אם אין ראייה מפורשת מפה ומפה, זה של הרבה של, איך כותב החזון איש, של הרקע שלך, של איך אתה לומד, איך הפרשנויות שלך, זה דבר שאי אפשר להביא לזה מקורות לא לפה ולא לפה מקורות מפורשים. כי זה שאלה של פרשנות. זה צריך לדעת, אנחנו נדבר על זה עוד כשנדבר על הנהגה תורנית בפוליטיקה או דברים כאלה, נדבר שלא כל דבר הוא כתוב בשולחן ערוך או כתוב בגמרא. יש משהו מושג אינטואיציה. אצלנו לאינטואיציה הזאת קוראים דעת תורה. דעת תורה זה פירושו, אני לא יודע מאיפה המקורות שלי ואני גם לא אחפש מקורות. ככה אני מבין. ויש בזה משהו, כמו כל אדם, ההבדל בין רופא קטן לרופא גדול זה האינטואיציה. זה המידע יש לכולם. או אפשר להגיע למידע הזה לכולם, השאלה האינטואיציה, יש רופא שיכול להגיד לך, שמה זה הפרצוף שזה המחלה, מאיפה אני יודע, לא יכול לתאר לך, זהו, זה ככה, כי אני יודע. יש כזה מושג גם בתורה וגם בערכים, למה מאיפה אני יודע שהערך הזה גובר על הערך הזה? ככה. זהו. ואפשר גם להבין את זה, מי שמכיר.